טוב, אנחנו נמצאים כמו בכל שנה בתחרות של מדענים צעירים. באמצע השיפוט של התחרות. רגע מלחיץ כזה ומרגש באותו זמן. יום מאוד משמח כי אנחנו פוגשים פה עבודות מחקר על נושאים שהם מכסים את כל תחומי הידע האנושי. ממש כיף, אבל גם המון כזה ערבוב של רגשות. הדבר הקשה ביותר לשופטים הוא להחליט בין עבודות שכולן מעולות, ובכל זאת, כמו באולימפיאדה, אנחנו נצטרך לבחור מספר עבודות שהן יותר מעולות מהמעולות האחרות. ולכל אחד מהם אישית אני מאחל הצלחה.